בכלל הימים האלה הם ימים קשים וימים עצובים בשבילי ובשביל כל בית ישראל. ואתמול נהרגו שני חיילים צעירים, שניים שהכרתי, שניים שהשתתפו בשיעורים שלי. ואני מקדיש את השיעור היום לעילוי נשמתו של ארי יחיאל בן אברום ראובן, יהודי יקר, תלמיד חכם שהיה משתתף בשיעור הזה. כל יום שלישי בלילה היה יושב שם רב ארי זנלמן, שהתורה שאנחנו לומדים היום שיהיה לעילוי נשמו סוי, ושני תלמידי חכמים צעירים. דוד שוורץ היה מגיע עם אבא שלו יאיר כל יום שני בלילה לשיעור שלי בהר נוף, באו מיישוב אלעזר, ויקיר ימין בן רב יהושע הקסטר, שני חיילים צעירים שנהרגו אתמול בעזה, שני למדנים צעירים, תלמידי חכמים, מדקדקים במצוות, ורב ארי זנלמן, שהיה תלמיד חכם והיה משתתף בשיעור הזה, שהתורה שאנחנו לומדים היום, שיהיה לעילוי נשמתם, והקדוש ברוך ירחם על עמו, ויפסק שפך דם יהודי, ולא ישמע עוד שוד ושבר.